בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה סקר דעת קהל שנערך לאחרונה ביוזמת המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל חושף דעות סותרות ודעות קדומות, יציבות, על היהודים ועל השואה ברומניה. מקורות המידע העיקריים על השואה הם האינטרנט והטלוויזיה. לבתי הספר יש תפקיד מזערי בנושא זה. אחוז חסרי העניין בשואה כמעט כפול, 40% לעומת המתעניינים, 24% בלבד. הדעות השליליות החזקות ביותר הן כלפי המיעוט הרומא. 19% מהנשאלים סבורים שאוכלוסיית הרומא לא צריכה להגיע לרומניה או לבקר ברומניה. ו-38% תופסים את הרומא כאיום או כבעיה עבור המדינה. לגבי היהודים, 37% מהנשאלים סבורים שעליהם ללכת ולגור בארצם. 30% מהנשאלים מסכימים שבמקצועות מסוימים יש להגביל את מספר היהודים. 53% מהנשאלים סבורים שהיהודים רודפים רק את האינטרסים שלהם. יחד עם זאת, 65% מהנשאלים מסכימים שהיהודים הם מיעוט חשוב עבור רומניה. 78% מערכים שיש ליהודים קשר טוב עם שאר האוכלוסייה. 79% חושבים שליהודים יש מספר גבוה של אנשים חשובים שתרמו למדע, לאומנות ולרפואה. כפי שכבר הזכרנו, אחוז חסרי העניין בשואה הוא כמעט כפול, 40% לעומת המתעניינים, 24%. 27% מהנשאלים מקשרים בין השואה להשמדת היהודים במלחמת העולם השנייה. 22% מהנשאלים שנשאלו מה הם חושבים כשהם שומעים את המונח שואה, בחרו לא לענות או שענו שהם לא יודעים. 65% מהנשאלים סבורים שהשואה קרחתה בגרמניה בלבד. 52% מהנשאלים חושבים שהשואה קרתה גם במדינות אחרות, ורק 32% סבורים שהיא קרתה גם ברומניה. מבין אלה שאומרים שהשואה התרחשה ברומניה, 63% טעו בזיהוי גירוש היהודים למחנות שבשליטת גרמניה הנאצית כחלק מהשואה ברומניה. 51% ציינו כפעולה עיקרית של השואה ברומניה, החרמת מטלטלין, נכסים ואדמות. מתוך אותו תת-מדגם, 53% סבורים שגרמניה הנאצית הייתה האחראית העיקרית לשואה ברומניה, ורק 31% סבורים שהאחריות העיקרית היא של ממשלת אנטונסקו. מבין אלה שהכירו בכך שהשואה התרחשה ברומניה, 51% ציינו את השפעתה של גרמניה על ממשלת רומניה כגורם לגירוש הרומים לטרנסניסטריה על ידי ממשלת אנטונסקו. 90% מהנשאלים מסכימים שיש לשמר את זכרם של קורבנות השואה. במקביל, 35% מהמדגם סבורים כי היהודים משתמשים בשואה ברומניה למען האינטרסים שלהם. הדעות על מחשל יון אנטונסקו בעל בריתו של היטלר ואדם שנידון למוות על פשעי מלחמה נותרו חלוקות. 59% מהנשאלים רואים את אנטונסקו כפטריוט. 53% מהמשיבים חושבים שהוא היה איש צבא ואסטרטג גדול. 53% אחרים מסכימים שאנטונסקו אחראי לפשעים נגד רומא. בדומה לסקרים קודמים, רק 46% חושבים שהוא ביצע פשעים נגד היהודים. השאלות על יונן אנטונסקו מצביעות על אחוז גבוה של משתתפים שבחרו לא לענות, כחמישית מהמדגם. 70% מהנשאלים מסכימים שהתנועה לגיונרית הייתה אחראית לפשעים נגד מנהיגים פוליטיים, ו-55% מאמינים כי מדובר בארגון פשיסטי. 43% מבין הנשאלים אומרים שלמפלגות הנוכחיות יש מסרים אנטישמיים. בהקשר זה, 35% מזכירים את אאור, מפלגת הפרלמנטרית הנחשבת לאולטרה-לאומנית, ו-16% מזכירים את המפלגה הסוציאל-דמוקרטית ואת המפלגה הלאומית-ליברלית, שתי מפלגות הנמצאות בשלטון. משטרה סיגי שוערה שבמרכז רומניה פתחה תיק פלילי לגבר בן 15 בגין שימוש בסמלים נאצים בציבור. הוא חשוד שצייר שני צלבי קרס על עמודים השייכים לבתי הכנסת בעיר. הנער חשוד בהפרת החוק למניעה ולמלחמה באנטישמיות. הסמלים התגלו בערב של 22 בדצמבר ומיד לאחר קבלת ההודעה המשטרה פתחה בחקירה. לאחר שחמישה בני אדם הוכבו לתשול ראשוני, החקירה התמקדה באדם אחד בן 15. סילבי וקסלר, נאסי הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, ניהל שיחות עם אנשי עסקים טולקיים ברומניה. וקסלר זכה לביקורה של שגרירת טולקיה בבוקרשט, גברת פיסון רמאז. בביקור השתתפו גם נשיא בנק גרנטי מוסטפא טיפטיק צ'וגלו, נשיא איגוד אנשי העסקים הטורקיים ברומניה גאובן גיונגו, מנהל בנק גרנטי בילג'ה דה מירצ'ה ונציג מיעוט טורקי בפרלמנט הרומני יוסאין איברם. הדיונים התמקדו בפרויקטים שמבצעת הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה ובתוכניות שיתוף פעולה בעתיד הקרוב. סילביו וקסלר הודה לשגרירת ארמז על תמיכתה והדגיש את שיתוף הפעולה המיוחד עם המיעוט הטורקי, עם המופתי של רומניה, אך גם את הקשר והידידות עם יוסין איברהם. הרב <ערב> הראשון של הקהילה היהודית של אורדיה שבצפון מערב רומניה הרב שרייקב ביקר בקהילה היהודית של העיר סתום הרא, לא רחוק מהעיר אורדיה. במהלך ביקור שערך באזור מער מורש, אזור מלא בהיסטוריה יהודית, עצר הרב הראשון, שרייקב, גם בסתום הרא. התפללנו יחד ובילינו כמה שעות מיוחדות עם חברי הקהילה היהודית של אורדיה בזום. כתבו בפייסבוק חברי הקהילה סאטומהרה שהודו לפליקס קופלמן, נשיא הקהילה היהודית אוראדה, על כך. עד השואה, קהילת יהודי אזור סאטומהרה הייתה אחת הקהילות היהודיות הגדולות ביותר באזור התוך קרפטי.